זה בגלל שבדרך כלל באזורים האלו תמיד יש כבשים. עכשיו, בגלל שזה מיינקראפט חדש, ובגלל ששיניתי אותו בגרסאות, עם האפדייט, יכול להיות שמשהו בשמרה הזאת יתפקשש. ויצרתי את העולם הזה, משהו יתפקשש בו, שזה קשור לכבשים. בגלל זה, אני לא יודע מה הקטע של זה, אבל אני פשוט עושה צ'יט. רגע, זה ייקח זמן. לא יודע, אתה פותח איזה מיל שלא צמם, בגלל זה אני עושה גיימון, אבל חוץ רק שלא צמם, זה נכון. רק זה יותר אני לא עושה צ'יטים, חוץ מבעיות כאלו. פאקינג מה לא טוב בך? אופסי, לא יכולה לעשות גיימון. איך חבר שכן עשה גיימון, אתם יכולים להסביר את זה? טוב, אולי שאנחנו נפתח עולם חדש. שנפתח עולם חדש, חברים. טוב, אז בואו נפתח עולם חדש. אני באמת רציני, בסורי, אני באמת מתנצל מכל הלב, פשוט גם לי לא נעים עכשיו בסיטואציה הזאת. פשוט לא יודע, המיינקראפט שלי החליט לדפוק אותי כנראה. פותח עולם חדש, ובאמת, סורי, כל הלב לכאלו שמבינים אותי, אבל סגר הרב אני חייב למצוא כבשים. פשוט גימות לא יכולה לעשות, לא יודעת הפקודה. וואו, זה מוזר. כי פעם ראשונה אני רואה כזה דבר. אני לא רואה אותך עם ידיים פינק. תרגע. שפה גם אמורים להיות כבשים. איפשהו אמורים להיות כבשים. פאקינג. לא, אם לא יהיו כבשים, אני אומר לכם, חד וחלק. אני מוצא את הפקודה. איך למצוא כבשים? פשוט עושה אותה. זרים. פשוט אין במיינקראפט הזה כבשים. זה משגע אותי. אין מצב. טוב חברים, נראה לי שנשחק במיינקראפט אחר. אין כבשים בעולם הזה, אין. מה זה מתבייש עכשיו? מתבייש רצח, באמת. אני מתבייש רצח, כאילו. זה פדיחה זאת, אני יעזור לי. איירון! זה התחלה טובה, איירון. הקבל, שאתם יודעים מה. אני גם צריך עץ, פיקאקס וכדומה. הם בשוק, פשוט בשוק, חברים. שעקב בי עכשיו ברק, ואני לא מוצא פה כבשה אחת. יופי. איזה יופי. סוואנה. לא, באמת. פעם ראשונה אני רואה כזה אזור במיינקראפט. ואני רציני. זה יהיה מיינקראפט מאוד ישן. והיו בו כבשים באזור הזה. כבר הייתי יכול למצוא פה 1,000 כבשים באזור הזה. במיינקראפט הישן שלי. למה פה פאקינג אין? למה? איזה יפי. בואי נראה אותם. זה יהיה כתוב.
כן, זה כתוב. זה כתוב, זה עצים מאוד יפים, ואני מנוסים. אני מתבייש, חברים. נראה לי זה גיימון. אני אבדוק את העניין הזה. הנה! ברוך השם, אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. מצאנו 3 כבשים, 4 כבשים, בול, בול. אל תלכו לשום מקום, אני עכשיו אכין לי נשק. זהו, הדבר... מה אני עושה? חברים, עוד לא עבדה תקוותנו. אני לא סוגר את הסדרה הזאת עכשיו. יש עוד סיכוי. יהיה לנו סיכוי, פו. תודה לאל, ברוך השם. אני לא מכיר אותו מייקרופט כנראה. לא צריך ליצן, איך יצטרך עכשיו חרב בשביל להרוג אותם. טוב, בואי לפה, יצא, בואי לפה, תמותי. היא נותנת בשר. למה אני בשוק? אני אגיד לכם למה אני בשוק. אני בשוק כי לא הייתי מעודכן בגרסה הראשונה. כאילו, הייתי בגרסה מאוד ישנה. ועכשיו, ברוך השם, עשו 6 להרוג כבשים, הם מקבלים על זה בשר. כן, אז מה יש חדש? יש הרבה חדש. עכשיו בואו נראה את מבחינת כאילו מבחינת מה רוצה לעשות בית כתוב. יש פה עצי אלון. יש פה עצי אלון לפחות. עצי אלון. בואו אליי. שמתם לב שבמיינקראפט רק רגע. פאק, לא הפעלתי את הסטופר, חברים. זאת אומרת לי בואו נסיים פה את הסרטון. אז יאללה ביי.